שלום לכולם, שלום לכולם, אנחנו בערוץ טוב, אתם מוזמנים לצפות בנו גם באתר וגם ביוטיוב, ויותר מזה, אני מזמין אתכם ללחוץ על הלינק שמופיע כאן בתחתית הנגן, ולהצטרף לקבוצת הוואטסאפ השקטה שלנו על ידי לחיצה קטנה, שתביא אתכם לעולם שלם של תוכן מעולה באיכות גבוהה. הוא מסתובב ברחבי העולם ומצליח למצוא יהודים אבודים בקהילות נידחות בעולם, סמלים, ספרי תורה, ויש לו סיפורים מרתקים. איתנו החוקר, עיתונאי וחוקר תפוצות ישראל, יצחק כרמלי. שלום לך, יצחק. שלום, שלום צופי ערוץ טוב. שלום וברכה. תגיד לי, איך מטפחים תחביב כזה? איך הגעת לזה? וואו, זה חיידק, אפשר לומר וירוס, של עשרות שנים מאז היותי קטן. תמיד סקרן אותי המקומות שמהם באו ההורים של חבריי לכיתה. בהיותי ילד, אנחנו כבר עברנו את גיל 50, הילדים שלמדו איתי בכיתה, רוב ההורים לא היו ילידי הארץ. אחד הגיע מוורשה, אחד מסנעא, ואחד הגיע ממשהד שבאיראן, ממדינות שונות, מארצות שונות, וסיכם אותי להגיע לאותם מקומות, לאותם מחוזות, מהסיפורים ששמעתי מהחברים שלי. אז זה בעצם תחביב שהתחיל מאז הילדות ועד היום, אתה ממשיך לנסוע ולחפש קהילות נידחות בעולם? כן, קודם כל תמיד אהבתי לטייל גם בארץ, ואני מטייל בארץ. אני אוהב טבע, אני מחזיק בדברי הרמב״ם שאדם רוצה להגיע לידי אמונה שיתבונן בטבע, בסובב אותו. אני תמיד אומר שהרמב״ם כתב תבורי נבוכים לנבוכים, אבל מי שיתבונן בטבע עצמו, הוא יראה את הבריאה, בצמחייה, בבעלי חיים, בבני אדם שחיים בעולם. אדם שיסתכל סביבו, מיד הוא מגיע לידי הכרה. אז להסתובב בעולם, איך אמר אדם חכם, שני דברים מחכימים את האדם, קריאת ספרים ולהסתובב בעולם, להכיר תרבויות. בהחלט. בחרנו שני סיפורים, מתוך עשרות סיפורים מרתקים שאתה אוסף ככה מרחבי העולם במשך כל השנים שאתה מסתובב ומטייל בהם. בואו נראה את הראשון, תיעוד וידאו מיוחד של אדם שבעצם גילה שהוא יהודי, טוען שהוא יהודי, ואתה בעצם יוצר איתו מפגש בבית המלון. בואו נראה את זה. שלום, בוקר. בוקר טוב. בוקר טוב, מה שלום? מה שלום? מה שלום רב? מה שלומכם? אנחנו נמצאים עכשיו עם אדריאנה ז'אק יוסף. לא ג'וסף, יוסף. זה הפתעה מאוד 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 גדולה. המלון שאנחנו ישנים פה, המלון הזה פה ליד פארק אנדסיבר, מסתבר לנו שהוא הבעלים של המלון, והוא יודע קצת עברית, ובעיקר הוא יודע גם לכתוב בעברית, יודע לקרוא בעברית, והוא טוען שהוא יהודי. הוא טוען שהוא יהודי, רוצה לפתוח פה אפילו בית הכנסת. בית הכנסת. בית הכנסת. מדבר עברית. מדבר עברית. ושבת. שבת שלום. שבת שלום, הוא רוצה שישמרו פה שבת. ושאלנו אותו אם יש לו שורשים יהודים, הוא אומר, מה פתאום, אני יהודי, אנחנו נמצאים פה מזמן, קינג סלומון. קינג סלומון. שלמה המה? המלך, מלך. מלך? מלך, yes. שלמה המלך. עכשיו הוא קצת יקרא לנו פה מהפסוקים, גם הוא יודע אפילו להגיד קדיש, התגדל והתקד. התקדש, שמה רבה. שמה רבה. על כן. על חיים שמיים הגיז, בתרחוש הארץ, ממקום בהברת יביא צבאות, וביום חרון אפו. יפה מאוד, וזה פסוקים קשים. כן, הוא כתב פה למעלה מ-20 מחברות. כתב, כן, כתב פה בעברית ובתרגום הפרנץ' או מלגזי? מלגזי. מלגזי, גם תרגם את זה למלגזית. הוא חוזר על זה, מה שכל הזמן אנחנו שומעים פה כבר מכמה אנשים שתחקרנו אותם, שהשפה המלגזית בסיסה מתוך השפה העברית. כמו המילה לעשות. לעשות, אומרים, גם בעברית וגם במלגזית. And mean words. Man, יש הרבה מילים, הרבה מילים. מר ג'וסף, תודה רבה. תודה רבה. תספר לנו את הסיפור הזה של המפגש בינך לבין אותו אדם שטוען שהוא יהודי, יוסף.
יוסף, לא ג'וסף. כשקראתי לו ג'וסף, הוא עצר אותי. והוא אומר לי, יוסף. וואו, אני רואה את הסרטון, וזה פשוט מחזיר אותי אל הג'ונגל במדגסקר. אני נוסע למדגסקר בעקבות כל מיני שמועות על אנשים במדגסקר שטוענים למעשה שאם או צאצאי עשרת השבטים האבודים, או סיפור מעניין ולא מוכר של צאצאי די שבטים, כך טוענים רבים המלגזים שגרים במדגסקר, ששלמה המלך הביא את העצים לבית המקדש, לא פחות ולא יותר, ממדגסקר. לא רק את העצים, אלא גם את הזהב אל בית המקדש. אומרים שעל כל מנורה בבש, שלמה המלך בנה 1,000 מנורות. מאיפה הביאו את כל הזהב הזה? המלגזים טוענים שהזהב הגיע ממדגסקר. אני שומע על המון מנהגים יהודים, שנהוגים בקרב אלו שמוגדרים כגויים, במדגסקר. ואני יוצא לשם, נכנס אל הג'ונגלים, פוגש, זה לא עכשיו, אני לא הולך לספר עכשיו על בעלי חיים, על הצד הזואולוגי והבוטני של מדגסקר, אי קסום שנמצא בין הודו למוזמביק, בלב האוקיינוס ההודי, ואני מגיע לשם, נכנס אל יערות הגשם, פוגש למורים, הבעל חיים כל כך מעניין, אגב, זה המקום היחיד בעולם, שהבעל חיים הזה, למור, מי שלא יודע, זה סוג של קוף, משפחה, רימטים, המקום היחיד בעולם שאפשר למצוא את הלמורים, זה במדגסקר. שם יש בעלי חיים אינדמיים שאין אותם בשום מקום בעולם, רק במדגסקר. ואני מגיע אליה... מלבד הלמורים, אתה שם גם קהילה יהודית? קהילה או יהודי בודד? כן. כן, כן, יש שם קבוצה, של 123 חבר'ה, אולי כבר אמונים יותר, שהם טוענים למעשה שהם צאצאי יהודים, חלק מהם אפילו לא רצו להתגייר, אבל רוב כולם הבינו בשנים האחרונות שלמעשה הם צאצאי עשרת השבטים האבודים כנראה. צריך לזכור, הגמרא במסכת סנהדרין, דף צדיק דלת אומרת, אמר מר זוטר להיכן איגלי, להיכן הוגלו עשרת השבטים האבודים, שיצאו לגלות לפני כ-2800 שנה, אומר מר זוטרה לאפריקה. היום יש באפריקה עשרות, מאות קבוצות ושבטים שהם טוענים שהם עשרת השבטים האבודים. וכך אני פוגש בחור מלגזי עם פאות, שהוא לא הבין למה אצלו במשפחה היו מגדלים, מקפידים לגדל זקן, לא לגלח את שיער הזקן ואפילו לגדל פאות. והוא לא מבין למה יש כשבוע בשנה באביב שהם לא אוכלים לחם, לא משנה שבפלים הוא היה אוכל. ואז כמותו יש עוד כ-120 חבר'ה כאלו שהם פשוט מתגרים, ופגשתי אותם בעיר הבירה אנטננריבו. זה היה מאוד מרגש לשמוע את השמות העבריים שלהם. הם עברו גיור לחומרה, גיור על פי ההלכה, עם ציציות וכיפות, מאוד היה מרגש לפגוש אותם. אבל אני נכנס גם ליערות, אני אוהב גם טבע, ושם לן בבקתה, אמרתי לן, אני לא נרדמתי שם בלילה, בבקתה כשאני שומע את הצרחות של הלמורים כשהם צורחים בלילה, זה מאוד מפחיד, וכשאני פותח את הדלת בבוקר של הבקתה, אני רואה נחש, חנק מלגזי, ממש, כל מה שאני מספר, הכל מצולם ומתועד, נחש ממש, שבלילה הוא היה מתחת למיטה שלי, ועוד כל מיני בעלי חיים שנמצאים מסביב לבקתה, לא רחוק יש שם תנינים בנערות, כשהתנינים יוצאים והולכים על היבשה, פשוט אני נמצא בתוך בקתה, אפשר לומר מוגנת, ויש שם 7-8 בקתות כאלו, ואני בבוקר נכנס שם ללובי, והבעל הבית של המקום רואה שאני פותח סידור, הוא לא הבין מה זה, ואז הוא אומר לי, הוא מסתכל על הטקסט, והוא אומר לי, מה זה סינית? אמרתי לו, לא, זה לא סינית, זה היברו. הוא אומר לי, לא, לא, צ'ייני, זה סיני. אני אומר לו, זה לא סינית, זה השפה שלי, זה עברית. הוא אומר לי, תשמע, בעל הבית של המקום יודע לקרוא את הסינית הזאת. אמרתי לו, אם אתה מביא לי אחד כזה, אתה מקבל $50. $50 במדגסקר, זה משכורת של חודש, של חודשיים, לא יודע, זה המון המון כסף. ואז בבוקר שלמחרת, הוא מביא את הבעל הבית, הוא מביא אותו מבוגר, בוא נקרא לצורך העניין יהודי, מבוגר, נראה מקומי גם בחסות שלו, הוא מגיע עם תיק, פותח את התיק, והוא מוציא לי למעלה מ-20 מחברות, שכתובות בעברית, זה לא להאמין. הוא תרגם את התנ"ך לשפה הצרפתית, המלגזים מדברים גם צרפתית,
כי הצרפתים שלטו שם, ולעברית, והוא מתחיל לקרוא לי, ואני שואל אותו, מי אתה? מה אתה? ואז הוא אומר לי, אני יהודי. ואני פונה אליו, ואני אומר לו, אתה מצאצאי היהודים? הוא כועס עליי, מה זה מצאצאי היהודים? אנחנו יהודים. עד היום אין לי תשובה ברורה. מה הסיפור של אותו ג'וסף? אני קורא לו ג'וסף, הוא עוצר אותי, הוא אומר לי, לא, אל תקרא לי ג'וסף, תקרא לי יוסף. הוא שם לב להבחנה, והוא סיפר לי משהו מאוד מעניין, שאבא שלו לפני שנפטר, לימד אותו 4 מילים, התגדל והתקדש שמי רבה. הוא אומר לי את זה בעברית, התגדל והתקדש שמי רבה. זה מסוג הדברים, כשאני נתקל, אני כל כך מתרגש, עד שאני מרגיש שאני מתעלף מהתרגשות. כמה מרגש היה לפגוש בלב הג'ונגל במדגסקר, ביערות הגשם, כשמסביב יש תנינים ולמורים, ועוד כל מיני בעלי חיים ארסיים ומסוכנים, מקומי, בצבע הפנים שלו הוא נראה כמקומי לכל דבר, והוא לא דובר עברית רהוטה, והוא לא יודע להסביר לי מאיפה הוא יודע את העברית, והוא טוען שהוא יהודי. כשאני חזרתי ממדגסקר, נתקלתי בגמרא בתלמוד, אני לא זוכר באיזה מסכת, שם כתוב שגרי שלמה, הגירות שלהם לא גירות, גם ימי מרדכי ואסתר, הגרים שקיבלו אותם, בסופו של דבר לא קיבלו אותם כיהודים, לא ניכנס לסיבות, אבל אני חושב שייתכן מאוד, או שהוא מעשרת השבטים האבודים, או שהוא נמנע על עבדי שלמה, אלו שהביאו את העצים לבית המקדש בירושלים, והם נהגו מנהגים יהודים לאורך של אלפי שנים, ייתכן מאוד שהוא אחד מהצאצאים של עבדי שלמה. זה סיפור אחד מתוך מאות, ממש מאות סיפורים כאלו שאפשר להגדיר אותם פיקנטים שפגשתי ברחבי העולם וגם במצרים. גם שם פגשתי סיפור מאוד מרתק. אני צילמתי כבר, אני לא סופר. בוא נראה את התמונות שלו לפני כן, נראה את התיעוד המיוחד הזה של גב היד המקועקעת במגן דוד. וזה קורה ברחובות קהיר, אתה נתקל בו ככה? זה קורה ברחובות קהיר, אחת הערים הצפופות ביותר בעולם, העיר הצפופה ביותר במזרח התיכון. כשאני הייתי שם בפעם הראשונה, היה מדובר על 19 מיליון. היום אני חושב כבר התווספו עוד 10 מיליון, עם כל הפרברים מסביב. ואני מגיע לשם, משוטט בעיר הזו, אני מגיע עם שתי מטרות למצרים. מטרה אחת, אני הולך לחפש בשכונה היהודית, מה עלה בגורל 13 בתי הכנסת שהיו שם. עם קום המדינה, היהודים עזבו את הרוב היהודי, בודדים, אולי בודדים נשארו עניים, וכשאני ביקרתי שם בפעם הראשונה לפני כ-25 שנה, אפילו יהודי אחד לא היה שם. מתוך אלפי יהודים שהתגוררו שם, באותה שכונה שנקראת בערבית עד היום, חרת אל יהוד, שכונת היהודים. ואני הולך לבדוק. מה עלה בגורל בתי הכנסת? חוללו, נהרסו, הפכו למסגדים. כן, מצאתי בית הכנסת אחד שהפך למסגד. איך אני מסתובב שם? על פי מה אני מחפש את הבית הכנסת? אני מחפש על פי מפה עתיקה שסורטטה לפני כ-220 שנה בתקופתו של נפוליון. זו מטרה אחת. מטרה שנייה, אני הולך לשכונה שנקראת מדינת אל-מייד. מה זה מדינה בערבית? עיר, עיר מוקפת חומה. הערבים לקחו לנו את השפה. איך אומרים בערבית? לורת ערביית, לורת עבריית, חוואטן. השפה העברית והערבית הם נחיות. שואלים אותי אם אני דובר ערבית. כבר נגיע לערבי עם המגן דוד. אבל לפני כן שואלים אותי אם אני מדבר ערבית. אז אני מדבר קצת, שוויה. אבל כל, אני אומר, כל מי שקורא תלמוד ושניים מקרא ואחד תרגום וקצת פותח את המוח, יכול להבין ערבית בסיסית. והדוגמה שתמיד אני נותן, כשאני מגיע למדינה ערבית ביום מעונן, ערבי מביט השמיימה ואומר, איליום ינזיל מטר. כל כך פשוט, איליום, היום, ינזיל, איזר, ירד, כן? ומטר זה גשם כמובן, היום ירד גשם. השפה כל כך כל כך דומה, כל השפות בעולם, מקורה מתוך שפת הקודש. ואני הולך למדינת אל-מייד לראות מה עלה בגורל קברי היהודים. אגב, רק לפני שבוע ממש, הותר לפרסום, ממש לפני שבוע אחרי שיפוצים של שנים רבות בהסכמת השלטון, ובמיוחד בתקופתו של הנשיא הנוכחי במצרים, הסיסי, הקברים שופצו במדינת אל-מייד
בחלקה היהודית, אבל עדיין יש המון קברים מוזנחים, כשבתוך מבני קברים גרים שם משפחות ערביות. ואני מסתובב שם ואני רואה פתאום ערבי, כשעל כף ידו מקועקעת, מגן דוד. חשבתי שאולי מדובר בערבי שעבד בביתם של יהודים ורצה להראות את חיבתו, שהוא סחבקים היהודים. אז הוא קעקע על היד שלו מגן דוד. איפה שאני גר, ביישוב קריית יערים טלסטון, היה עובד אצלנו איזה ערבי, מאחד היישובים הפלסטינים הסמוכים, והוא היה הולך עם דיסקית של השמות של הנהדרים, וכולם חשבו אותו איזה אוהד ציונים נלהב, ובסופו של דבר הוא מת כבר הפלסטיני הזה, בסופו של דבר התברר שבטלסטון הוא פרץ כמה בתים, כולל בבית שלי, והוא גנב לי את האקדח, כן, הוא כבר מת. אז אני רואה את הערבי הזה במקהיר, אז אמרתי, אולי הוא אחד שרוצה להראות את חיבתו ליהודים, אז הוא קעקע. אבל אמרתי, לא יכול להיות, לקעקע, בכתוב את קעקע, סימן שלא יורד בקלות, זה לא, יש איזו סיבה יותר רצינית. אני חוזר לארץ, פוגש היסטוריונים, חוקרי מצרים, אף אחד לא נותן לי תשובה ברורה. עד שאני פוגש בירושלים יהודי, נפטר כבר, קראו לו רבי יעקב כהן, היה לו הוצאת ספרים מאוד ידועה, שיח התורה, משהו כזה, ואני רואה את התמונה, שיח ישראל. הוא רואה את התמונה הזאת עם הערבים, המגן דוד, הוא קופץ. הוא אומר לי, אתה יודע מה הסיפור של הערבי הזה? ואז הוא מספר לי, שאימא שלו ילידת מצרים, סיפרה לו, כשהייתה נערה יהודייה, שהשכן הערבי המוסלמי רצה להתחתן איתה. כמובן שהיא לא רצתה, בכתה הרבה. בסופו של דבר, אנחנו מכירים המון מקרים דומים ממדינות ערב, הוא התחתן איתה. והיא רצתה שידעו שהבן שלה, שנולד לה, הוא יהודי. ואז היא קעקעה סמל של מגן דוד על היד של הבן שלה, כדי שידעו לדורי דורות שהבן שלה הוא יהודי. אני בעזרת השם יש לי תוכנית לחזור למצרים אל אותו אזור שמצאתי את אותו ערבי, לחפש את אותו ערבי, לעמת אותו בעין ולעמת אותו באלף עם הסיפור הזה, ולשמוע את הגרסה שלו. בעזרת השם שיהיו תוצאות, אנחנו נעדכן כמובן את צופי ערוץ טוב, אתם תהיו הראשונים לשמוע על כך. נכון. אז כמו הסיפור של מצרים, יש לנו מאות סיפורים פיקנטיים, כמובן שחלק גדול מהמסעות שלי, הם מחולקים לכמה חלקים. חלק גדול מהמסעות זה ניסיון, לחפש את עשרת השבטים האבודים, כשאני מתבסס הרבה ולא רק, על מה שהזכרנו מהתלמוד במסכת סנהדרין, שהם הוגלו לאפריקה, ויצאתי לזימבבווה, לגאנה, לאוגנדה, לטנזניה, לפני שנה וחצי הייתי בטנזניה, יש שם קבוצה מאוד מעניינת שחיה 10 דקות הליכה מהג'ונגל, במקום שמסתובבים שם בעלי חיים ממש מסוכנים, והם בנו בית הכנסת לתפארת, ממש בית הכנסת לתפארת. הם טוענים שהם יהודים שהגיעו מתימן, אני לא קונה בדיוק את הסיפור הזה. אגב, הם מונים בקושי 20 איש, ויש להם 2 בתי כנסת. מניין אין להם, אבל יש להם 2 בתי כנסת. שאלתי אותם מה זה, אז הם אמרו לי, אחד בית הכנסת של בלדים, אחד של שמים. מי שחושב שזה בדיחה, זה ממש מציאות, כשאני פוגש אותה בטנזניה. 2 בתי כנסת, כשאין מניין. אומרים, יש בדיחה. אחד בנה 2 בתי כנסת, שאלו אותו למה 2? אחד בשביל להתפלל, אחד בשביל לא להתפלל. על כל פנים אני פוגש אותם, את החבר'ה הטנזנים האלו, ממש מקיימים מצוות קלה כבחבורה, פעלנו שם תפילת ערבית, משהו כמו שעה, בעריכות, בנועם, במפתח תימני, למרות שתימנים ששומעים אותם אומרים שזה מזויף, כי הם למדו את זה מהיוטיוב לפי דעתי, את כל המנגינות ואת הנוסח של התפילה, והם מתפללים מתוך סידורים. חלקם אפילו משכילים, והם חיים ממש בתוך הג'ונגל, בית הכנסת לתפארה, זה לא להאמין, וייתכן מאוד, שהם 10 השבטים האבודים, וכאלו בהחלט. קבוצות פגשתי גם בזימבבווה, במקום עוד יותר נידח, וגם באוגנדה, וגם במקומות אחרים, אגב, כשאנחנו מזכירים את אפריקה, אז לא רק 10 השבטים האבודים. משפט אחרון לסיום, רק בבקשה, יצחק. כן, אני רוצה לסיים, התחלתי לספר, באתיופיה, מדברים על סיפורים פיקנטיים, הרבה לא יודעים, שבאתיופיה, חוץ מהקהילת בית הישראל, הייתה שם קהילה יהודית אשכנזית חסידית. זה לא להאמין.
כן, שחלקם היו חסידי גור, וחסידי, זה לא בדיחה. היה שם בית חרושת, אז קראו לזה בית חרושת למפעלים, בשנות ה-60 של בשר, הצבא היה קונה משם באתיופיה, והם נסו לשם להיות שוחטים, כמה חסידי גור, ואפילו נולדו שם כמה חסידי גור, שעד היום רשום להם בתעודת זהות, שהם נולדו בחבש. כך נקראת, הייתה נקראת אז אתיופיה. בכל פינה בעולם יש יהודים. אז כל מה שסיפרנו עכשיו, זה ממש ממש על קצה המזלג. אני אומר שאתה בעצם ממצדיק את הסטיגמה הזאת, שבכל פינה בעולם אפשר למצוא יהודי. אין ספק, חוץ מצפון קוריאה. חוץ מצפון קוריאה. יצחק ארמלי, עיתונאי וחוקר תפוצות ישראל, תודה רבה לך על הסיפורים המרתקים האלה, ואנחנו נהיה בקשר לשמוע עוד את ההתפתחות של הסיפורים האלה. תודה רבה. ואתם צופים יקרים, מוזמנים ללחוץ על הקישור שמתחת לנגן, ולהיכנס לקבוצת הוואטסאפ השקטה שלנו, של הערוץ, וככה תוכלו לקבל ראשונים לפני כולם את התכנים המצוינים שלנו. תביאו חברים, תעשו מנוי, ותודה רבה, שיהיה יום טוב.